אז שלום בר אלון. שלום והיום, וברכה. וואי, כוסימה שלי, אני לא יכולה לדבר ככה מטר, בלי שזה יביא לי את הסעיף. אני לא יכולה. שלום בר! שלום עדן! לפודקאסט שלנו, פרק 2. עכשיו גם יש לו שם, אתה רוצה לשתף את השם, למרות שכבר יראו את זה. יראו את זה שרשום גדלתי, אבל לא באמת. אבל לא באמת. באמת. אתה רוצה לספר קצת למה בחרנו את השם? האמת, היה לנו מסע מפרך מאוד של ריבים עם הצ'אט, על כל כך הרבה קריאייטים שהכנסנו לו. זה היה 20 דקות הכי ארוכות בחיים שלי. 20 דקות בבית קפה, שחשבנו על זה וחשבנו על זה ותמצתנו את זה וזיקחנו את זה ונתנו לו עוד רעיונות, כן פה, לא שם, כן פה, הומור שחור, חרדתי, אימה מדי. בסוף, גדלתי אבל לא באמת. השם השני שלנו היה הגננת אמרה שזה נורמלי. שזה נורמלי, נכון. וואי, מביך ברמות, טוב שלא בחרנו את זה. עדן, קודם כל לחיים. לחיים, יום לחיים שישי, ואנחנו מרחוק. מצלמים פודקאסט. יום שישי. קלינג. בשביל הצופים שלנו שלא רואים את זה בלייב, אז אנחנו פשוט עשינו עכשיו לחיים עם כוס יין, נכון, מרחוק. כי אמרנו שזה רעיון טוב לשתות בפרק, בדיוק. כי גם ככה אין לנו בושה. וגם אין לנו חברים. זה נכון. אז בר, שמעתי את הפודקאסט הקודם, וזה פשוט הפציץ אותי בחוסר ביטחון. מטורף. כאילו ממש, הרגשתי שאני לא מספיק טובה. וזה קול שכאילו מרגיש לי שבא לי להנחיח אותו רגע, כדי שהוא לא יהפוך להיות איזה צל מגעיל כזה שינהל אותי, כאילו מין, קיבלתי את זה. אוקיי, אני לא מספיק טובה בעיניי, וזה בסדר. כאילו, זה פשוט בסדר לא להיות מספיק טובה. נכון. וזהו, ורציתי לשאול... בעינייך אבל. ברור שבעיניי. רק בעינייך. בעיני כולם אני נפץ. אבל רציתי לשאול איך היה לך, כאילו, להאזין לפרק שלנו, ומה הרגשת לגבי עצמך, ומה זה העלה בך. אז זהו, שאני הסתכלתי עליו, וכל מה שאני אומר זה, וואי, עדן, איזה מושלמת את, למה דיברתי כל כך מהר, אני כזה לא טוב. חווינו את אותן תחושות הפוך. וואו. אני כאילו, אני משתדל לדבר יותר לאט וברור ורהוט. עם זאת, אני חושב שאנחנו פשוט משתפרים. כי אני בטוח שפרק 20 שלנו לא יראה כמו פרק 1 ו-2, למרות שכבר פרק 2 נראה לו כמו פרק 1. הגדילה היא לא ככה, היא ככה. אז אני בר עושה תנועה של הר עם אני היד. עושה תמונה של הר, של טיפוס, של גרף עולה מאוד מאוד גבוה. הכל פה חדש, הציוד חדש, כיף לי, נעים לי, מקצועי לי, מרגיש לי טוב. זה כיף. קודם כל גם כיף לי לבוא לשרון, אני בשבילי לבוא לפה, זה לילדות שלי, לבני דודים שלי, כאילו אני ארד בן דוד שלי מחר, אני נהנה מזה, זה חוויה בשבילי לבוא להקליט אצלך פה, וגם לראות אותך, ולשבת איתך ולהציג אותך ולשגע אותך. זה חלק מהתהליך. אבל כן היה שם את הקול הזה של כאילו היה שני קולות, היה את הקול שאמר אתה לא מספיק טוב, אבל את הקול שאמר בונה, יש פה משהו. בונה, איזה כיף שנתת לך מקום, איזה כיף שדיברת סוף סוף. וואו. שיצאת לאור ועוד גם כיף לך, כיף לי עם עדן, כאילו אני מדבר בראש, כיף לי עם עדן, אז יש פה דינמיקה כזאת שאני לא באמת יכול, כאילו משחרר קצת שיפוט, כי יש איתי עוד בן אדם, ואז זה מגביר את כמה שזה טוב. אז אני כאילו קצת מוריד לי את הפוקוס מעני, ומסתכל על אנחנו כתוצר וזה וואו. אז אני כאילו ממש נרגעתי שזה אתה איתי, כי כל פעם שדיברת ושמעתי אותך כזה בפרק הראשון, אז הייתי כזה, יואו, איזה קול עמוק יש לו, הוא נשמע כזה איש רציני ומקצועי של העולם הגדול, ואני כאילו כמו איזה ילדה מפגרת, כמו תז שנות אור שרצה סביבך כזה, כזה, הכל מטורף. תז שנות אור. כן. את הרבבת עכשיו שני דמויות, עדן, אנחנו נדבר על זה. יש גם את באז שהוא איש חלל, ויש גם את תז שהוא... אני פשוט מכירה מישהו שקורא ככה לכלבה שלו. תז שנות אור? כן, כי היא חתיכת מטורפת, אז כאילו, כן, זה קטע. אוי, זה מצחיק. טוב, שלוק יין, רגע, אני צריכה להירגע מההערה הזאת. להוריד את הקרח, כן, בוא נשבור את הקרח. בקיצור, רציתי לדבר על כמה שכאילו, חוסר ביטחון זה פשוט צבע, וממש הרגשתי שזה פשוט צבע לי מלא דברים אחרים, פתאום הרגשתי לא טובה בכלום, ופשוט הבנתי כמה זה כאילו, כמה כל פעם שיש לי רגע של חוסר ביטחון, ממש צובע לי את הכל. אני נגיד כאילו, גדלתי עם עבר של אנורקסיה ובולמיה, וכל הכיף הזה של נערות צעירות ורגישות, אני שמה לב שכל פעם שיש לי איזה רגע בחיי הבוגרים, שבו אני מרגישה
לא מספיק טובה, אז אני פתאום מסתכלת במראה, ופתאום אני נראית כמו לוויתן. כאילו דקה וחצי לפני זה הייתי כוסית, ועכשיו אני נראית כמו לוויתן. בככה? בככה. כאילו ממש. זה כאילו, רגע, אני חייב להבין, אני רוצה שתסבירי לי, כי לי זה חשוב. זה כאילו מלווה אותך, איך זה, יש לך רגע שכאילו את בעינייך נראית מדהים, ורגע אחרי זה, או שזה תקופות? אני רוצה להבין יותר טוב. זה כמו תרגום של המוח, בעיניי. זה יכול להיות גם תקופות, זה תלוי כזה גם ברגש ובכמה שהוא עצמתי, אבל מין המוח שלי מתרגם לי חוסר ביטחון או אות מצוקה, פשוט כמשקל. אוקיי. כאילו נגיד עכשיו אני יכולה להיראות ממש טוב ולא לעלות גרם, ועדיין לעשות כושר, ועדיין לאכול כמו שצריך, ובשנייה שיש לי איזה רגע של חוסר ביטחון, לא קשור לכלום, אני מסתכלת במראה ואני לוויתן, כאילו, וזה לקח שנים. זה צובע לך את זה. זה צובע לי את זה, ולקח לי שנים לקלוט את זה. כי מין, איזה קטע. בהתחלה הרגשתי פשוט לוויתן, אז מה הייתי עושה? הייתי פועלת. אוקיי. כמו, וואי, אני כל כך מקווה שמישהי תשמע את זה, ותגיד, יואו, זה כל כך נכון, ואני לא צריכה לפעול, כזה. אבל הייתי ממש פועלת, הייתי ממש מפסיקה לאכול, ועושה יותר כושר, ולא יודעת, סופרת גרגירי אורז, ודברים כאלה, רק כדי לא להרגיש את התחושה הזאת של החוסר ביטחון. אבל זה באמת לא קשור. כאילו הייתה מגיעה גם ככה. כן, בלי פשוט הייתה מגיעה. קשר לשליטה באוכל בלי קשר לאוכל ובלי קשר למראה, ואני שמה לב שבזמנים שאני מרגישה טוב עם עצמי, גם אם אני 10 קילו יותר, אני עדיין מרגישה טוב עם עצמי, כאילו עדיין אין לי את החוסר ביטחון הזה. כאילו מן המוח שלי בחר לתרגם את זה בצורה של משקל. זה ממש מעניין, כאילו זה ממש מעניין להסתכל על זה רגע. כאילו, זה ספציפית מתייחס למשקל, אבל זה חולש על כמה תחומים אצלך. זה יכול להיות גם, מה שאמרת אני לא מספיק טובה קודם, זה היה בפודקאסט, זה לא היה קשור למשקל. בכלל לא. אז כאילו התבנית משתנה, אבל הנושא הוא אותו נושא. אני לא שווה, אני לא מוערך, אני לא אהוב, אני לא, או מה, איפה זה יושב אצלך בדיוק? כאילו הפצע כל פעם חוזר, בדברים שונים, אבל מין, אם יש עכשיו תרגום ישיר של המוח למשהו מסוים, אז זה, נגיד, סתם דוגמה, כל פעם בחיים שלך שאתה מרגיש לא אהוב, פתאום אתה מרגיש שאף אחד לא אוהב אותך. אתה מכיר את זה? שאתה יכול לקבל דחייה מבן אדם אחד, אבל אתה מרגיש שאף אחד לא אוהב אותך. אתה עושה הכללה. אתה עושה הכללה. אז מן המוח שלי עושה הכללה על משקל. כל פעם שאני טיפה לא טובה במשהו, אני שמנה. יואו. כזה. וזה ממש מתסכל. זה ממש מתסכל, כי גם אין לי שליטה, חוץ מלהעלות מודעות לעצמי ומלהגיד, אוקיי, את לא באמת שמנה. כאילו זה... כן, כזה. למען הצופים בבית, בבקשה תשמעו את זה רק. אבל כזה, אני לא רוצה שזה ינהל אותי יותר, כאילו לא בא לי להרגיש שבגלל ששמעתי משהו, והייתי מלא שיפוט עצמי, שבתכלס אני די בטוחה שזה אש, כן. מבחוץ, אז אוטומטית אני מרגישה שמנה. איזה אש קיבלת מבחוץ? שיכולה לגרום לך להרגיש שמנה? רגע, מה שוב? לא הבנתי את השאלה. זה בסדר. איזה אש יכולת לקבל מבחוץ שתשפיע על הקטע הזה של אני מרגישה שמנה? מה כאילו, יש פה טריגר. מה זה היה נגיד, במקרה הזה ספציפית? הטריגר זה את לא טובה איך שאת. זה הטריגר. את תמיד יכולה יותר. אוקיי. ואז שאני מסתכלת במראה, אני כזה, אוקיי. וזה לא ממקום מקדם. לא. זה מקום שיפוטי. מאוד. מלא אוקיי. ביקורת. אבל את לוקחת את זה ישר למשקל? כן. מעניין. זה המנגנון שלי. הרבה אנשים לוקחים את זה אחרת. יש אנשים שגם לוקחים את זה לא יודעת, ווקליות ולסמים ולעסקי ועבודה וכמה כסף אני מכניסה, ופתאום הם מרגישים עניים לצורך העניין. כן, נכון. או עניים או שמנים. הקיצון של כל דבר. הקיצון של כל דבר. כן, אבל זה עניין, כי באמת כל אחד... רגע, יין זה קלוריות? יין זה מלא קלוריות. אוקיי. עכשיו שתית כמעט 200 קלוריות. בסדר, לא אכלתי הרבה היום. תכף אני אכין אוכל. אוקיי. בכל מקרה, מעניין אותי כאילו מין להבין, אבל באופן מקבל, כאילו אני לא רוצה לשפוט את זה שהמוח שלי הולך למקום כזה. כאילו בא לי לקבל את זה, שזה המנגנון שלי. ואם היית מקבלת את זה שזה המנגנון שלך, השאלה אם ברגע שזה קורה, את תבחרי להסתכל על זה ככה, כי נראה לי שזה פשוט כבר אוטומט כזה, אוקיי, זה נשמנה, אני לא שווה, אני מוערכת את זה, טק, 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 כמו אבנים של דומינו. השאלה גם אם את מקבלת את זה, האם זה יעצור שם, או שזה ימשיך. כן, זה לגמרי דומינו. השאלה איפה את עוצרת, לפני הדומינו, בתוך הדומינו, נראה לי שבאמצע הדומינו אי אפשר לעצור.
וגם את זה צריך לקבל. אתה יודע מה הדבר היחיד שאני מרגישה שעוצר חוסר ביטחון, או כל תחושה אחרת שהיא קיצונית, לצורך העניין? פשוט קבלה. שזה חלק מזה? פשוט להגיד, אני שמנה וזה בסדר. וזה לא סוף העולם. ואני חיה, ואני שמנה, ואני קמה בבוקר ואני שמנה. והולכת לאכול ואני שמנה, ויאללה, בוא נאכל עוד כי אני שמנה. ופשוט מין לא להתנגח כל כך הרבה עם הדפוסים שלי, כי זה לא בא לפגוע בי. זה בא לאותת לי משהו, וברגע שאני מבינה שזה בא לאותת לי, אני כזה, אוקיי, אולי יש פה מקום שרוצה יותר אהבה. אוקיי, עכשיו אנחנו מתקדמים. אוקיי. אבל רגע, למען הצופים, עדן נראית בן זונה. היא לא שמנה בכלל. חכו אחרי הבקבוק יין הזה. גם אחרי הבקבוק יין הזה, ועוד 10 כמוהו, היא לא תהיה ככה היא תהיה באותו משקל. אבל העניין זה שאני חושב שפשוט, האמת זה מעניין, כי אני שמתי לב בחיי לפחות. אני פשוט כזה עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד. צריך לשמור על קו חיים בריאותי של ספורט, וזה אני עכשיו נכנס לזה, כדי ליהנות מזה, לא כדי לרדת במשקל. ברגע שאני לא שם את המשקל כעניין, כי אני אוהב להרגיש בריא. אני לא אוהב, כמובן שזה בא ביחד, וכמובן שאני אהיה יותר, בוודאות יותר, פחות במשקל, אבל יש משהו בלהרגיש את זה. אני יכול להגיד לך שכשהייתי עם קוביות בבטן, הרגשתי שמן. זה עניין של בראש, שמן מגעיל, והייתי עם קוביות בבטן. וזה היה בתיכון, ואמרתי, מה פאק, וזה, זה היה בראש, זה היה בראש לגמרי. רגע, ולמה הרגשת שמן? אבל זהו, רציתי להתחבר למה שאמרת. זה נפל על זה שלא אהבו אותי, ולא קיבלו אותי כחבר. וישר השלחתי למקום הזה של אני לא אהוב, לא רצוי, אני שמן גם, ובנוסף לזה אני גם וגם וגם, אני כאילו מוסיף לתוך הסלסלה עוד דברים שיגרמו לערך עצמי שלי עוד יותר לנחות. וואו, בר, הדפוסים שלנו יותר דומים ממה שחשבנו. כן, אני פשוט הולך אחורה. אבל אצלי אני שמתי לב שכאילו, רציתי להגיד שכשאני זיגזג כזה, אני עולה 15 קילו יורד 10, עולה 5 יורד 10. יש לי כאילו עליות וירידות חדות, שמתי לב שזה נטו הורמונלי, זה מאוד קשור לרגשות שלי, להתנהלות הרגשית שלי, כי אני גם אוכל מרגש, אז אם אני לא באיזושהי התנהלות, אני מדבר איתך לא לאכול עכשיו טאפו צ'יפס ובירה וזבל בערב, ולא לאכול ארוחת ערב, לאכול את זה, ולכת לישון. אני עדיין אקום יותר הזה, כי לא אכלתי, אבל התכלס הגוף שלי צריך אוכל, הוא צריך פירות, ירקות, חלבון, אז אני אוכל עכשיו את הבשר, אז אני לא אגזים, אני אוכל את החזה עוף או חזה הודו, וקצת אורז או קצת סלט, וזהו, הוא קיבל את זה, ויומיים אחרי זה אני אהיה בדאון כזה רגשי, אני אוכל זבל. אבל בתכלס, אני רוצה לשאוף לאיזשהו איזון, שגם הנפילות האלה יהיו מתוזמנות, זאת אומרת, שאני רוצה לקחת אותם בחשבון, ואז אני לא ארגיש את השמן הזה, אתה לא מוערך את זה, אני ארגיש אני נופל מבוקר. ושמתי לב שכשזה קורה, אני משחרר משקל הרבה יותר מהר. אני ממש משחרר משקל הרבה יותר מהר. כי משהו שקורה ברגש, משפיע באופן ישיר על איך שאנחנו נראים. העניין הוא שבינג'ינג, כאילו אכילה רגשית שהיא כזה לא רצונית, בתור אחת שזה קורה לה הרבה, זה באמת לא מרגיש לי שזה בכלל עניין של בעיה, זה רק התסמין. כאילו מין, אני תוהה מה מוביל אותך כל פעם ברמה הרגשית לעשות בינג'ינג. אני נגיד, כן, אבל איזה סוג של דאון? בזוגיות בדרך כלל. מה אתה מרגיש? כמעט תמיד זה בגלל זוגיות, כמעט שחוויתי דחייה. שחוויתי דחייה רגשית. איך אנחנו אוהבים פחד מדחייה. אוי אוי אוי. אוי, הנטישה חזרה לנו לפרק. אתה יודע מה כוסימה של כולם? הפרק הזה מוקדש לכל האקסים הבני זונות שלי. שקמו והלכו ברגעים מאוד מאוד קשים. עליתי במשקל, הורדתי במשקל, תודה רבה לכם חבר'ה, הכל בזכותכם. אז שלי מוקדש לכל האקסיות המהממות שלי. שבזכותכם הורדתי נפלא, באמת, וואו, בגירושים, אני ירדתי 15 קילו, לא, סליחה, 9 קילו בחודש וחצי. ואתה גרוש דקה. זה הזיה. זה ככה, כאילו עכשיו אני עוד, כאילו יש לי עוד קצת, אבל זה קרה כל כך מהר, ולא התאמצתי, לא שיניתי את התזונה שלי, לא עשיתי כושר, זה פשוט קרה. אז אני כאילו מצאתי שהשחרור משקל נובע דווקא ממקום רגשי. תמיד. אבל כן, אני מסכים איתך שזה הלך למקום של דחייה. אני חוויתי דחייה, אני הולך לפתוח במפה. אני חוויתי דחייה, אני הולך לאכול גלידה. ודחייה, נקנה בורקס. כי אני רוצה, כי אני אעשה לגוף שלי דווקא, כאילו הוא הכתובת. אליך, אני אפגע בך, אני אעשה לך דווקא, בא לי לפקוד שאתה אומר את זה. כן?
כן, כי לעשות לעצמי דווקא, וואו. ברגעים של דחייה, זה כאילו, זה המומחיות שלי. אם הייתי יכולה לקבל מדליה על משהו זה בחיים האלה, ברזומה שלנו. זה כזה, את מתעללת בעצמך כשדוחים אותך? ביץ', מקום ראשון, כאילו. אני ממש מזדהה עם זה, כאילו, זה מעבר לאוכל, זה בהכל, כאילו מין כזה, אוקיי, כרגע אף אחד לא רוצה להיות איתי, אז מה ההחלטה הכי מטומטמת שאני יכולה לעשות? זה מרגיש נכון, כאילו את זה אני אעשה. זה קטע, זה כאילו משהו שאני ממש, א', כבר לא כל כך עושה, באופן כללי. אני חושבת שאני כבר לא מרגישה דחייה כמו פעם. אוקיי. כאילו מין, אם פעם זה היה כזה, טוב, זורקים אותי, זהו, עולמי נגמר, הלכת למות, חרדות נטישה, בכי, אז היום זה כאילו, אוקיי, אבל מה כן יש לך? כי יש לך הרבה דברים, כאילו, יש לך אותך, יש לך עולם שלם שיצרת, יש לך קרקע יציבה שלא קשורה באמת לאף אחד. נכון. אגב, רק בשביל הפרוטוקול, זה לא בהכרח קשור לזוגיות. לא. בכלל. זה פשוט איפה שאנחנו רואים את זה הכי הרבה, כי אנחנו סובלים מהנטישה. נכון. אז כאילו לנו זה משתקף ישר בפרצוף, אבל... אבל מאיפה זה התחיל בר? זה התחיל אי שם, בשנות ה-90 המוקדמות. אצלך מאוחרות. מההורים. רוצה לדבר על זה? אני אוהבת את ההורים שלי מאוד, אבל אני חושבת שחוויית הנטישה באמת לא קשורה להתנהגות שלהם הרבה פעמים, כמו שאיך שאני תפסתי את זה בתור ילדה. הפרשנות שלנו. כן. וזה לא שהם הורים גרועים, כאילו הם באמת עשו את הכי טוב שלהם, והם אוהבים אותי כזה מאוד. בהתאם למה שהם יכלו לתת לך. ממש. וגם, אתה יודע, אני בחרתי אותם, אני בחרתי את השיעור הזה, אכלתי חרה, כאילו. תודה רבה, נשמה ארורה. יושבים בכיתה, היי, איך אני אוכל להתפתח כנשמה? כאב, נטישה, חרדה, פחד. רק בא לי להבהיר כזה, למען העניין של הצופים שלנו והכל, כשהנשמה יורדת לכדור, היא לא מבינה את ההשלכות. לא. אז היא אומרת, בא לי להתנתק מנטישה, מה יעזור שכולם יעזבו אותי? וואי, ממש. והיא כאילו מבחינתה זה כיף, אבל את, כאילו, מסכנה שלי, חובה את זה כתהום תהומי ביותר. בוכה את חייך. וואו, כמות הבחורים שישבתי להם על הרצפה בבית, ובבקשה, לא, אל תעזוב אותי. רק לא זה. כן, ממש. אבל העניין שמתאפסים יחסית מהר, כאילו אני היום כזה יכולה, אני לא יודעת, האמת שהרבה זמן לא יצא לי להיכנס לאיזה בינג' נטישה כזה, אבל כאילו מין, גם אם אני נכנסת לזה, אני איזה חצי שעה אחרי זה כזה, מה את עושה? את לא רוצה את הדפוק הזה בכלל, כאילו מין, כאילו, לא, זה בכלל לא יושב לי על אותם מקומות כמו שזה ישב בעבר. איזה קטע. כן. איך אתה חווה את זה כיום? האמת היכולת שלי, אצלי זה מתבטא בגבולות, זאת אומרת, לבוא ולהגיד למישהי, אני לא רוצה, אני לא מסוגל, קשה לי, או אפילו להגיד, שמי, אני רגע, צף לי הרגע משהו, אני לא, אצלי זה עדיין טרי, אבל צף לי הרגע משהו, אני לא יודע איך להתמודד איתו, אני צריך כנראה עזרה או ליווי, זהו, אנחנו כרגע מתרחקים, אני צריך שנייה להקל ולאבד את מה שאני עובר. וזה כשאנחנו לא במערכת יחסים, שאפילו סתם מתחילים לצאת או משהו כזה. איך אתה מרגיש, אבל אתה מרגיש שנכשלת? כשאתה אומר את זה? לא נכשלתי, יש לי מקום שעדיין נלחם בריצוי, שנלחם אבל מסכנה, היא לא מסכנה, היא בסדר גמור, זה חלק מזה, גם לא זו תשובה. אתה יכול גם להגיד לא מבלי להרגיש וואו, מתנצל, סליחה, לדפוק הסברים, לדפוק מונולוג עכשיו, למה אתה לא, אפשר להגיד, פשוט, קודם כל להגיד את האמת. להגיד שנייה, תקשיבי, אני עובר עליי משהו, אני לא רוצה לעבור אותו איתך ביחד. אגב, יכול להיות שאם היא הייתה מספיק שווה את זה, אני לא אגיד שווה את זה, כי זה ממספר, אבל ומקמת. אולי, אם מבחינתי זה היה מספיק שווה את זה, או מספיק זה גם לא יפה. אני לא מרגישה שזה זה גם. אני לא מסוגל לשים מישהי על אש קטנה ולהגיד לה, תשמעי רגע, תחכי רגע, אני עובד על זה, אני חוזר. לא, תשמעי, כרגע זה המצב שלי, אני כרגע משקף לך במקסימום שזה אני. רוצה תקבלי את זה, לא רוצה, אל תקבלי את זה. אני לפעמים, אגב, אולי מהמקום שלי, אני לא יכול כרגע, אנחנו לא מסתדרים, אנחנו לא מצליחים, זה גם שכוביל תחס הגירושים שלי, אני לא הצלחתי להכיל, אני חושב שנדבר על זה פעם ראשונה בגילוי, אני לא הצלחתי להיות נוכח. אני לא הצלחתי להיות מחובר, אני לא הצלחתי, השמחה עבדה לי. אני הייתי מנותק ברמות שכאילו מנותק ומנסה לנתק את עצמי עוד יותר בכל הכלים ואמצעי הבריחה שקיימים כדי לא להיות. אבל מה היה קורה אם היית? כאילו מה היה קורה אם היית נוכח? אבל לא ידעתי מה זה להיות כי לא הכרתי את בר. כי הייתי מאוד בריצוי בתוך הזוגיות במקום של שנייה,
רק רוצה להיות בשביל, ושהבית יהיה קיים, ושהמערכת יחסים תהיה קיימת, אבל אני לא שם. אני עוד אגיד לך יותר מזה, אני אפילו לא ידעתי שאני לא שם. זה היה בחוסר מודעות, וכשאני שנייה נחשף הדברים, ומבין במודעות שאתה עושה טעות, לא טוב לך, תעצור שנייה, תראה את הנקודה, המזל שלי שיש לי גרושה חכמה, רגישה, פרקטית יותר ממני, שקלטה את זה לפניי, אמרה בר, זה לא הולך. ואני מדבר איתך אחרי הטיפולים, אחרי העבודה, לא הולך. והיה לי קשה לקבל את זה. נכשלתי, לא הצלחתי להחזיק את הבית שלי, הבית זה הדבר הכי חשוב לי. הילדה שלי, גרושתי שתראה, זה הדברים שהיו הכי חשובים לי. עד היום גם הן מאוד חשובות לי, הן חלק עיקרי בחיים שלי, וזה אפילו מוזר לשחק פה, אין פה טבעת. אני כאילו הייתי משחק בזה כל הזמן, וכל הזמן היה חשוב לי הבית והמשפחה, ובאיזשהו שלב הבנתי שלא רק שזה לא היה חשוב לי באמת בפנים, אני לא הבנתי מה חשוב לי, כי אני לא מכיר את בר כבר. אני לא יודע מה הוא אוהב, מה הוא רוצה, ממה הוא נהנה, כי השתקתי אותו כל כך הרבה שנים, ופעלתי על בליינד, על אוטומט, על בריחות, על ללכת למחשב, כל דבר אחר, חוץ מלהיות ברגע, חוץ מלחוות התחושות, שברחתי, והנפגעים הראשונים היו היא, והילדה, ואמרתי, ובאיזשהו שלב, כאילו, די, זה לא עובד. זה יותר נזק מתועלת. וגם בשבילך, אתה רוצה להיות אמיתי, אתה רוצה להיות כנה. להיות כנה זה להגיד לא. גם אם המחיר של זה להיות לבד. אבל המחיר של להיות לבד, זה הדבר הכי קשה לי בעולם. אבל אני עולה איתך עוד מדרגה בנושא הזה. נו. כי גם אני וגם אתה עושים את זה, ואני רוצה שנפתח על זה שיח, כי מרגיש לי קודם כל שגם כשאתה רווק, כביכול, גם כשאתה גרוש, ושאתה לא בזוגיות, ושוב, גם אני וגם אתה עושים את זה, על בסיס יחסית מאוד מאוד קבוע, כל אחד בחיים שלו, אתה עדיין לא רוצה לשהות עם עצמך. חד משמעית. ובוא נדבר על מה זה גורם לך להרגיש כשאתה שוהה עם עצמך, כשאתה צריך להיות מחויב עם עצמך, לאיזה מחוזות זה לוקח אותך. כי נגיד, גם אני וגם אתה נורא נורא נוטים לברוח מההוויה הפשוטה. כאילו, שנינו מאוד קל לנו להיות עבור אנשים אחרים, ולהתעסק באנשים אחרים, ולאהוב אנשים אחרים, ולתת מעצמנו לאנשים אחרים, אבל העניין הפשוט הוא של פשוט להיות עם עצמנו בתוך הרגשות שלנו, זה מין, הופך להיות הדבר הכי קשה, והכי מורכב, והכי קיצוני בעולם, ובא לי שנייה לעצור ולשאול, למה? למה זה כל כך מורכב? כוס של רבק, כאילו מה יכול להיות כל כך נורא בפשוט להיות בהוויה? האמת שזה מהמם, אני חושב שעד עכשיו אני תשובה, עדן. לא, בר, תבוא מוכן לפרק. את התקלת אותי, ואנחנו נעשה, אוקיי, נעשה את זה בלייב, אם זה הולך לשם, אז אין בעיה. אני חושב שזה מאפשר לך להיות מול הילד הפנימי שלך פנים מול פנים, ויש לו הרבה מה להגיד לך. ולילד הזה נפגד, ושיקרו לו, וסתמו לו את הפה, והרחיקו אותו, ובגדו בו, והתעללו בו, והכילו אותו בחרה, וכל דבר אחר אפשרי, חוץ מלחבק אותו, ולהיות שם בשבילו, שזה פעם בטיפול רגשי כזה או אחר, באף פעם, גם עד שמגיעים לזה, אז אתה עושה את זה, וזהו, זה נעצר שם, אתה לא עושה את זה על בסיס קבוע. אתה, וואו, נחשפתי לילד הזה, אני איתו, אני דואג לו, ופה זה נגמר. ואני חושב שהמקום הזה שמשתיק את הילד, כאילו נותן לך איזושהי אשליית שליטה, אני עם הידיים על המושכות, אבל אני... וואי, זה כל כך מדויק. אימא'לה, אבל אני עם הכרכרה, נוסע לכיוון השני, לתוך הצוק, התלול ביותר בעולם. סתום את הפה, אתה לא ווייז. סתום את הפה, אני יודע לאן נוסעים, הוא לוקח אותנו לתוך צוק להידרדר את כל הגרנד קניון למטה, אבל לא... בדרך הפשוטה שתוביל אותי לארץ אני מתמודד עם זה. ואני חושב שפשוט זה המקום, כאילו. ואיך מתמודדים? איך מתמודדים? האמת השבוע ביקשת ממני להיות ברגע, ביקשת ממני לעשות איזה רגע לשנייה. שלחתי את בר לתרגיל. וואו, היה לי כיף. זה היה לי מה זה כיף מהצד. קודם כל אני חייב להגיד שבשונה אני בדרך כלל מדמיין פרפרים, ולבבות, וחדי קרן עפים בעננים, ואלוהים יורד ונותן לי כוס יין, תשתה איתי בר. זה לא עובד ככה. אני הייתי ברגע, ולא הרגשתי איזה משהו מטורף, אבל זה קל עליי. כאילו, שנייה ישבתי באיזה חדר איתו, שתקתי, הסתכלתי עליו, רק התמודדתי שנייה עם להיות עם הילד הפנימי הזה פנים מול פנים, וזהו. גם אמרתי לחדר, אני לא הרגשתי שזה, אבל משהו נרגע בי. כאילו משהו, שנייה הייתי. רגע, קודם כל הייתי.
לפני שאני עכשיו מספר לך מה ראיתי ומה זה, קודם כל ישבתי והייתי, וזה לא מובן לי מאליו, כי אני בדרך כלל נמנע מבכלל להגיע למצב שאני יושב ועוצם עיניים, שם מדיטציה, מדליק איזה נר, זה אפילו לא זה, זה שנייה להיות ברגע, זה להקדיש לזה את הזמן, זה לא לעשות כביסה, זה לא לעשות כלים, זה לא להתעסק בזה, זה לא לאכול, זה לא לעשות כלום. אתה עכשיו יושב, עוצם עיניים, אתה אימבר. וזה בשבילי היה פרייסלס. זה מעבר ללא לעשות, זה גם ממש, זה ממש להסכים להתמקד רגע פנימה. כן. זה לא רק לשבת ולעצום עיניים והכל, כאילו נכון שאומרים שמדיטציות, כאילו צריכות לגרום לך לא לחשוב וזה לא נכון, זה חרטה, כאילו בוא, אתה חושב הכי הרבה, אבל מין אפילו אם אתה מצליח דקה, נכון. רק שנייה לשהות בגוף, פשוט כזה, מה אני מרגיש? אוקיי, יש פה אינטגרציה, יש פה זה, יש פה זה. מעניין אותי מה את חושבת על הסיפור דרך. כאילו אני תמיד חייב אני מדמיין את הצ'קרה, את האנרגיה עולה, את הטטאינג, את הסיפור דרך של הטטא, שזה עולה. זין שלי. באמת, זין שלי. אז שמתי לב שברגע שאני מתעלם שנייה מהמה שלימדו אותי, אין לי ספק שזה עובד. אין לי כוח לזה. לא, זה גם לא עובד. עדן, אני בשלב שאין לי כוח, מבחינתי חוץ הכפתור, אני שם, אני נמצא פה, יופי, אני יורד חזרה, אין לי סבלנות, אין לי זין באמת לשבת, ולעשות את כל הדמיון המודרך. תקשיבי, לאנשים אחרים אין לי בעיה לעשות את זה. על עצמי, לתרגל את זה, אין לי סבלנות. בשבילי זה סבל, לשבת עם הילד הפנימי הזה, ואני צריך על זה לעבוד רגע. רק על לנתק שנייה את החיבור השגוי אצלי במוח, בין עבודה מול הילד הפנימי, לבין סבל. שנייה להפוך את זה, זה בסדר להיות עם הילד הפנימי. התרגום של זה, זה הדבר ראשון שצריך לקרות. יש אנשים שהם כל כך נבגדו, כל כך דפקו את עצמם, שזה לא מובן להם אליו אפילו לעשות מדיטציה. ברור. כאילו אני מבחינתי יכול לשבת ככה, ואני בכלל חושב על העבודה ועל זה, אני לא מתנתק. אני כאילו נשאר במיינד. אגב, הדבר הכי בסיסי בעולם, פשוט לשבת ולהיות עם עצמך, זה אפילו לא, כאילו מן אנשים קוראים לזה מדיטציה, כאילו זה הוויה רוחנית, זה לא. 10 דקות ביום, תחברו את הפאקינג טלפון שלכם, תעצמו עיניים ותשאלו את עצמכם, מה קורה לי בגוף? מה אני מרגישה? עכשיו, מבחינתי מדיטציה, דרך אגב, זה בדיוק זה. אני לא עושה שום ישיבה מזרחית, אני 99% שוכבת על הרצפה בבית. כן, גם אני. כן. כאילו אתה איזה ג'וק. וואי, ממש ג'וק. ואני פשוט אומרת לעצמי, אוקיי, מה קורה? כאילו, מה העניינים? בוא נשמע. וממש התשובות, הן סופר פשוטות, כאילו, וואי, אני מרגישה חור בלב, פתאום, יש לי חור בלב, אני כזה, אוקיי, יש לך חור בלב. ועצם זה שאני פשוט שנייה נוכחת עם זה, ואני אומרת את זה לעצמי, ואני אומרת, אוקיי, את עדן קדוש, שוכבת על הרצפה, עם חור בלב. זה מה יש. ולא מנסה לריב עם עצמי, ולא מנסה להתווכח עם זה, ולא עכשיו כאילו צוללת למחוזות של טוב, אני אעשה ריברסינג, ואני אעשה זה, ואני אלך, ואני תקשר, אני פשוט נוכחת עם הפאקינג חור בלב, ומסכימה להכיר בזה. מבחינתי זה מהות האהבה עצמית, כי אני לא רבה עם עצמי, אני גם עכשיו לא רבה עם עצמי, וגם עכשיו יש לי דפוסים שהם בלתי נסבלים בהתקשר לתחילת השיחה הזאת, של דפוס של להרגיש מנה, או דפוס כזה, או לא משנה, כל אחד והשיט שלו. אני לא רוצה לריב עם עצמי יותר, אני לא רוצה להתווכח יותר עם עצמי, על מה אני מרגישה, ואיך אני מרגישה, ומתי אני מרגישה, אני רוצה פשוט להיות, אני רוצה פשוט פאקינג להיות, ואם כאילו זה לא טוב באותו רגע, אז זה לא טוב באותו רגע. ומבחינתי החוסר ביטחון מתחיל להיגמר במקום הזה שאני אומרת, וואי, לא מספיק טובה, אוקיי, אז את לא מספיק טובה. קיבלת את מה שאת רוצה, יופי, עכשיו אפשר להמשיך את החיים, כאילו מין כזה, סבבה, אז לא מספיק טובה. לתת רגע לרגש מקום, זה כאילו זה? כן, רגע כנות שנייה וקבלה לפני הכל. זה כל כך קל ולכולם זה כל כך קשה. זה לא קל, מי שאמר לך שזה קל, סביר להניח, לוקח לך 1,500 שקל על פגישה. והתשובות הכי פשוטות, אז למה אתה לוקח 1,500 אם זו תשובה כל כך פשוטה? אז תסתום את הפה שלך. סתום את הפה שלך ותראה דרך. תראה לי את זה בריל של 30 שניות, אם זה כל כך פשוט. למה לא להנגיש את זה להמונים? למה לא לסבך הכל ולהפוך הכל אני באופן אישי גם ככה נמאס לי מהמסחרה של עולם הרוח, כאילו יש אנשים שלקחו את זה צעד אחד קדימה וזה כבר הפך להיות מתועס מדי, כאילו. לא, אני יצאתי עם ניו אייג'י אחד בחיי וממש הספיק לי כל הזיוני מוח 3,000 ידידות, עם כולם שכבתי, אבל את לא בסדר, כי את צריכה לקבל את הקנאה שבך, סתום את הפה, שים רעלה, סתום את הפה. שים רעלה, אני מת. לא רוצה לשמוע את השטות הזאת. כן, לא יודעת, אני חושבת שהחוויה האנושית מבחינתי, ומה זה להיות רוחני מבחינתי, ואיך אני עוברת החיים בשלום בלי לאבד את זה, זה פשוט כאילו,
אוקיי, לא תמיד הכל טוב, אני בסדר עם זה, שלא תמיד הכל טוב, אני מפסיקה להתווכח עם זה, אני מפסיקה לריב עם זה, אני לא רוצה לנסות להעביר את חיי בניסיון כושל, לשנות את מה שגם ככה עולה לי, כאילו מין, סבבה, קודם כל אני אקבל את זה, ואחרי שישבתי ואמרתי בכל 5,000 פעם, את אפסית, ואת דבילית, ואין לך כלום, נכון, אין לך כלום, תוקה, אין לך כלום. תעמותי על הרצפה, אין לך כלום. אז אני אומרת, אוקיי, מיציתי, באמת מיציתי, באמת, אמרתי, מיציתי. מה השלב הבא? ואז אני יכולה לעבור מתוך מקום שבאמת קיבלתי את כל החלקים שבי, שזעקו לי, אני לא רוצה להגיד עזרה, כי זה לא בהכרח עזרה, אבל זעקו לי להתייחסות, לתשומת לב. וסיימתי את זה. אז עברתי לשלב הבא, ולרוב השלב הבא די באופן ספירלי ונעים הופך אני מדהימה, אני נפץ, אני טיל, אני זה, איזה מדהימה אני, וואו, צלחתי עוד מכשול, וואו, איזה טירוף, איזה זה, ילדה פנימית ככה, כפרה חוגגת בבית עם החולצה, זה עניינים, עושה סטרפטיז, כאילו זה. גדול. וזה לא מגיע, אבל בכלל בלי שלב הקבלה. זה מעניין. אני לא חושב שאף פעם הרשיתי לעצמי להגיד לעצמי, אתה דפוק. כאילו... בר, אתה דפוק, אני אגיד את זה. אני יודע, תודה עדן. איזה מזל שאת פה. אני כאילו שומע את זה כל כך הרבה, אני לא מודה בזה. כאילו, אני יודע שיש בי המון דפקות, המון שריטות עומק, וואו. בחרתי לעצמי דפקות טובות, כאילו, כאלה... מוצלחות. כן. מועדוני אקסקלוסיב של חרדות כאלה. כן, אתה מלך הדפקות, שתדע. זה נחמד. די מלך הדפקות. בסדר, הכרתי נסיכה של דפקות. אני, כן, לגמרי. ממש, נסיכה של דפקות. אני כפרה, אני ג'זמין מאלאדין, רק שבמקום ערבד קסמים אני... אף על חרדות. פאקינג אף על החרדות שלי. אני מת. תדמיינו את זה, מתוקים. גדול. אוי, זה ענק. כן, אבל אני חושבת שאני בסדר עם זה, כאילו. גם המקום שאני יודעת שאני גם אשמע את הפודקאסט הזה, ואני כזה, די, את מדברת מהר, ואת לא מספיק טובה, וזה... שטויות, ודי כבר. אבל כאילו, סבבה, אז זה מי שאני. ואני בטוחה שאני אמצא עוד אנשים שהם דפוקים כמוני כדי להתחבר לדבר הזה. שמסכימים איתך. כן, פאקינג מלא ג'זמינים, כאילו ברחבי היקום. מלא ג'זמיניות. וגם אני חושבת שזה ממש חלק מההוויה של להיות אנושי. ואנחנו צריכים לעבור דרך זה, ואין באמת קיצורי דרך. אנחנו דפוקים, זה חלק מלהיות בן אדם, כאילו. ודי לקולות האלה שאומרים, לא, אתה טוב בדיוק איך שאתה. לא, אני בגישה הפוכה, אתה גרוע איך שאתה זה גרוע. בוא נתחיל מזה ונתקדם. כן, ואחר כך נוכל לראות איפה אתה טוב, איפה אתה פחות טוב, יותר סבבה. את יודעת, בפרק הראשון דיברת על הקטע עם הכעס, שלא נתנו לך להיות ברגע של הכעס, ישר לקחו אותך, עשו כאילו איזה דיטור, עשו איזה מעקף, והלכו דווקא לפתרון שנייה, לחמלה ולזה, שזה כאילו מנע ממך רגע מלהתמודד עם הבעיה. וזה מזכיר לי את זה שכאילו, כל הזמן בעולם היום לוקחים אותנו לפתרונות, ולדברים האלה, במקום פשוט רגע לדבר על דברים ולהיות, שנייה תן לזה מקום. זה לא סתם צף, זה לא בא בשביל שתגיד לו, בסדר, אני אהיה בחמלה, ואני אהיה בזה, ולא, שנייה אני אשנה תדר, אתה לא יכול לשנות תדר כל כך מהר, זה בסדר להיות בחרה, מותר לי להיות בחרה, אני מחנך את הילדה שלי ככה, אני לא אוהב את הגישה הזאת של מכניסה לעולם איזה יותר מדי כזה, את כל כאילו אני חושב שזה הצד המכוער של הפסיכולוגיה החיובית שלוקחת אנשים למקומות של אתה חייב לחשוב חיובי ואז יהיה חיובי. אם זה היה כזה קל, אני הייתי חי על פאקינג ענן ורוד ולא צריך כסף והיה לי טוב ונעים. אבל ממש. זה לא המציאות שלנו ואנחנו חיים במדינה מאוד בעייתית ומיליון חרדות ולהכיר שני המקומות הכואבים האלה והטראומטיים האלה שפוגעים בעצמנו בהמשך למה שאמרת, בהמשך ישיר, זה מבורך. זה רק יביא אותנו למקום הזה. שנייה רגע להכיר בזה. אחרי זה נלך לפתרון. די, לפתרון אפשר ללכת מאוד מהר. אני יכול לבוא עם פתרונות. גם מה זה חיובי או שלילי בכלל? כן, אני מגדיר מה זה חיובי ושלילי. יכול להיות שלך מה שחיובי, לי זה שלילי והפוך. אבל למה תחושה כביכול של כאב נחשבת חיובית? מה זה? הטייטל חיובי שלילי? פלוס מינוס? כן, מציק לי. אני לא אוהבת את זה. אני חושבת שזה נורא מגביל ברמת התודעה. מעניין. אם אני עכשיו יושבת בבית ובוכה, למה זה שלילי? מי קבע לי? כאילו, אבל אם זה מעביר אותי מדרגה... מה, תבכי? תפסיקי לבכות?
את לא יפה שאת בוכה מותק. תרגי, מה זה תרגי? מה זה תרגי? אתה תרגע, אני ארגע אותך על להרים את הכוס 200. לאוויר לפה אני מבין, אבל מה זה תרגי? זה כאילו... כן, לא, זה גם, תודה המלך שלי שאמרת לי, הגזברה הזאת יכולה להביא לי את הסעיף, אבל לא, כאילו מין, למה זה שלילי אם אני בוכה? אבל רגע, אם אני בוכה, וזה מביא אותי לשקט רוחני גבוה מאוד, ולהסקת מסקנות, ונופלים לי הסימונים כמו פאקינג זונות בפוקר, כאילו, אז למה זה לא סבבה? כאילו, למה זה שלילי? כאילו, כי כואב לי? אבל כאב זה צמיחה, רגע, אבל ילד קטן שצומחות לו שיניים, נכון. את מזכירה, ככה לכולנו, היינו בשלב הזה, זה השלב הכי כואב בילדות, כאילו זה למות, אתה וואו, רוצה למות, וואו. הילד מתפתל מכאבים ואתה יודע את זה, גם יש לך ילדה קטנה, אתה רואה את זה גם בלייב. להורים, הם לא ישנים, מסכנים, אתה גם לא, ממש. יותר מזה, אתה גם לא יכול לעשות שום דבר שיעזור לו. נכון. אני אמרח לה קצת איזה משחה בשיניים, בסדר, זה לא עוזר. אבל מה אתה הם יודע כואב כהורה? להם. מה אתה יודע כביכול הבן אדם העליון? אתה יודע אז זהו, שקלטתי שאני פשוט לא מסוגל, קודם כל רגע לקבל את זה, שזה מה שקורה כרגע. נכון, אבל מעבר לקבלה, ולהיות אתה שם יודע בשבילה. שהכאב הזה מביא לזה שהבחורה תוכל לאכול. נכון, צמיחה, צמיחה, בדיוק, הכי פשוט בעולם. ואז אני אומרת, אוקיי, אז למה כאב זה רע? אבל אם אנחנו רואים בשלב האבולוציוני שלנו, וגם בתור ילדים והכל, שאנחנו כואבים, גם אבל הנפילות, זה תמיד עד שלומדים ללכת. נפילות. נפילות על הטיטול, וואו. ברור, נפילות, ודחפי ידיים לתנור, וכל דבר שכביכול הוא ממש כואב ומציף ונורא והכל. חשמל, וואו. חשמל אחרי מקלחת. איך הם אהבתי מתים על לתקוע זה. מזלגות בשקעים. זה היה מבחינתי סופרלנד, באמת. אצלנו אבל לא נותנים סתירות כבר. היה נותנים לך סתירות? היה סתירות. עליי ספציפית אני לא זוכר, יכול להיות שכן, אגב אני לא אשפוט אותם גם אם זה היה, אני לא זוכר מספיק טוב, אבל שוב, אני חושב שאני לא נתקלתי במצב, כאילו עם הילדה שלי אני פשוט לקחתי לה את היד, אני לא נתתי לה סתירה, אבל בינינו ילדים הם מאוד נחושים, הם רוצים לראות מה זה עושה, זה חדש להם, מבחינתו זה לא שקע, זה לא מסכן אותם, זה לא מכניס 2500 קילוואט של חשמל לתוך הגוף בשנייה וחצי, מבחינתם זה איזשהו משהו שצריך לחקור, זה חור, וזה נחמד. זה לא עובד, אני לא נתקלתי בזה הרבה, אני פשוט קניתי את הדברים האלה לחשמל, שדוחפים, ואז היא לא יכולה לגעת בפנים, כי היא לא יכולה להוציא את זה גם. זהו, פשוט ככה מנעתי את זה. פה חוויית הנטישה, כאילו, אני נזכרת באיזה משהו. נו. אבא שלי, הרי מרוקאי גמור, כאילו, הכי כזה משפחת קדוש קלאסי בעולם, והיה איזה קטע שאני זוכרת שניסיתי לטפס על החלון, כאילו ניסיתי להגיע לחלון, ותקעתי את הרגל בתוך דלי של חומצה. כן. איך הגעת לדלי של חומצה? אבא, מכונה, נגר, כל השטויות האלה, יש לו מלא כזה שטויות של עבודה, אז כאילו, ובאותו רגע זה היה כאילו שורף למות, עכשיו אני כאילו מסתכלת על אבא שלי, ואני כזה, אבא, תעזור לי, איך תמות, וזה, והוא כזה, את מטומטמת. עכשיו כאילו... דברים שעדן עושה היום כשהיא עושה את הדברים האלה. וואו, ממש, כאילו, אני אומרת את זה לעצמי, אני הפכתי להיות הקול של אבא שלי, ממש. כאילו מין, אני זוכרת שבאותו רגע, זה היה כזה, אומייגאד, אבא שלי לא אוהב אותי, והוא קרא לי מטומטמת, וכזה, אני לא יכולה לטעות בחיים. למה אתה לא מכיל אותי? ממש, תכיל את זה שאני בתוך חומצה, תכיל את זה. וזה ממש מצחיק, כי כאילו מין, כאילו אני אומרת לעצמי, איזה תגובה סבבה, כאילו מצד אחד, מצד שני אני בתור ילדה כל כך הרגשתי כזה שלא רואים אותי ולא זה, וסחבתי את זה שנים שאסור לי לעשות טעויות, כאילו מין, כמו לדרוך בתוך חומצה, עכשיו החומצה זה בסך הכל סימבולי, כן, היה מלא דברים שכזה לא הרשיתי לעצמי לעשות עד הסוף והכל, וזה ממש מעניין, כאילו איך אנחנו כהורים בכלל מסתכלים על טעויות, וגם איך אנחנו מקבלים את הילד שלנו ברגע שהוא טועה, או עושה איזה משהו שהוא, או כואב לו, או צומח, או... אני לא יודעת, אצלי שוב בבית זה לא היה ככה, כי אמא שלי מאוד מכילה רגשות, אבל כאילו אני חושבת הרבה פעמים על ילדים שבוכים, ואז הדבר הראשון שאומרים להם זה כזה, אוי, ממי, כואב לך, אוי, זה... ואני אומרת, וואו, סתמו את הפה, כאילו מין, תנו לילד להביע, איזה כיף שהוא בוכה, איזה כיף שהוא משחרר, איזה כיף שהוא מוציא, וזה כל המקומות האלה שאחר כך אינסטינקטיבית, ברגע שאני אבכה, אני אהיה כאילו, אוקיי, זה טוב לבכות. בול. גם לא ההורים שלה, מה קרה? כן, מה קרה? שנלחצים, מה קרה? מה יכול לקרות? טרגדיה בגן השעשועים, נגמר הצבע האדום. גם לא משהו שאת יכולה לעזור בו בטוח, גם אם זה יותר נורא, אז מד"א, אין מה לעשות. כאילו, תקשיבי, כהורה, הדבר הכי מפחיד שקורה לי, אני פעם ראיתי את יאלי מוזגת מים חמים, דופקת שלוק ממים חמים, מיטה מ4 שלא היה נעול. אימא'לה.
אני פשוט התחלתי להתרוצץ בבית מה עושים? ולינוי אמרה לי, בר תרגע, בר אם אתה לא תרגע, היא לא תרגע, בר תרגע, היא הייתה עסוקה בלהרגיע אותי, וואו. לא את הילדה. ואני פתאום קלטתי שהילדה לא באמת בלה מים, זה רק פשוט ראיתי את העדים, והיה שקט רגע, ואז קלטתי עדים מהחולצה, עם מזגן מים חמים במקום קרים. היה לי איזה שנייה כזאת, והיא ממש בכתה וזה, והייתי בטוח שהיא בלה את זה, וכל הגרון שלה עכשיו אני בואי למיון, ולא קרה כלום, באמת לא קרה לה כלום. תכלס, במזל, לא קרה לה כלום. היא שמה לה ישר איזה משחה כזאת של כוויות, ונגמר. לא היה לה אפילו סימן. וגם היא לא בלה באמת, נראה לי, ישר פשוט ניסתה שלוק ושפכה את זה, היא הרגישה את זה כבר על השפתיים כנראה, ילדה חכמה, אבל זה ממש הפחיד אותי. וביום יום שאני איתה וקורא לה משהו, אני כזה, נבהלת, זה הביא אותך, יופי. וזהו, היא בוכה. מדהים. אני נותן לה לפקות, אני נותן לה רגע להיות בזה, אני לא ישר בוי וזה, אין לי סבלנות לזה, אני יודע שהיא צריכה את רק שאני אכיר בזה שזה קרה. נבהלת, זה הביא אותך, יופי. אני פה בשבילך, אם את צריכה משהו. זהו, היא כבר, עוד לפני שסיימתי את המשפט, היא כבר קמה והתחילה לרוץ. היא רק הייתה צריכה כי שמתי לב שכשאני לא עושה את זה, אז היא ממש כאילו, או שאני אומר לה, יואו, מה קרה? ויש פעמים שזה אוטומט שמההורים, היא מנסה לנפנף אותי, היא עוד יותר בוכה דרך אגב. היא רק רוצה שתנייה תכיר בזה ונגמר. ככה קל. אבל תראה איזה יופי, כאילו כהורה, אתה הקול של ההכרה שלה, שיהפוך להיות לה כמבוגרת. כי אם נגיד עכשיו, סתם דוגמה, בתור... הקול שבראש. כן, ממש הקול של בראש. כי אם עכשיו נגיד בתור אישה, ולא בתור ילדה, לצורך העניין אמרו לי בבית שזה בסדר להרגיש, ושהכל בסדר, ושהכל טוב, ויופי, תוציא. אוקיי. אז זה גם מה שאני אגיד לעצמי. כאילו אני אחיה את חיי בהוויה של, את בוכה? יופי, איזה כיף. כאילו, תוציא את זה, תני לזה, כזה. אבל אם עכשיו, לצורך העניין, היית עסוק בלהגיד לי, שומעת, מה את בוכה? או לצורך העניין, מה קרה? והכל טוב, והכל זה. אז אני כל כך אכנס לפאניקה, כאילו שאני לא אתן לעצמי לבכות, אני כל כך עסוקה בלהיות מתורגרת מעצם הרעיון שאני בוכה, ואז אני בכלל לא אבכה על הבעיה, ואני לא אבכה כי אני רוצה לפרוק רגשית משהו, אני כאילו נהיה אימא'לה בכלל עלה בי רגש, כזה. כן. זה ממש... מעניין אותי גם איפה זה יפגוש אותך בתור בוגרת, כאילו בתור בני זוג, הפאניקה הזאת שמשהו קורה, והחרדה הזאת שמשהו קורה, בכלל, אני לא מדבר בכלל על הרגש, אני מדבר בכלל על רגע, בכלל איך את מגיבה לסיטואציה, פאניקה, חרדה, מה קרה, יואו, הוא עזב אותי, או יאללה, מה קרה, הוא כולה עזב אותי, ביי, לא נותנת לזה מקום, שזה הצד השני, המשתיק של הרגש, ושניהם לא טובים, ממש. כאילו, הם לא נותנים מקום לרגש, ומצד שני הם גם לא מטפלים בבעיה. אז מה האידאל? אני חושב שאין אידיאל, נראה לי שבאיזשהו מקום אנחנו תמיד נשאף להיות באיזון, אנחנו חווינו את זה בקיצון, אז לנו זה כאילו ברור לנו שזה תמיד... אנחנו קיצוניים? מה פתאום? למה אתה אומר דברים כאלה בשידור חי? בני טובים, אנחנו לא... אני חושבת שלקח לי זמן לחנך את עצמי, כאילו מין להיות אוקיי, הוא עזב אותך, את בוכה, ואז ממשיכה הלאה. כזה, כאילו, כל כך פשוט. כאילו מין, אני לא הופכת את זה בכלל לעניין מנטלי הרבה פעמים. כאילו, אני לא נצמדת לסיפור של עצמי. כי הרבה פעמים הסיפור יכול להוביל אותנו למקומות ממש גרועים וקורבניים והכל, שגם מזה לקח לי הרבה שנים להתנתק. כאילו, מתוך מקום של, עכשיו נפרדו ממני, אז אני כזה, יואו, אז אני ככה ואני ככה ואני ככה ואני זה ואני פה ואני שם, אני בכלל נמצא אהבה יותר, ואף אחד לא יאהב אותי, והוא עזב אותי כי ככה וככה וככה, והוא נמצא מישהו יותר טובה, והוא יאהב אותה יותר, סתמי כבר, כאילו מין. סתמי כבר. היום אני נמצאת במקום אחר מבחינה הזאת, אני יכולה ממש לבכות בגלל פרידה, אני יכולה להתרסק, אני יכולה להישאר שבועיים במיטה, ולתת לעצמי להוציא כל טיפת כאב שהייתה לי בגוף על הבחור, אבל אז אני בסדר. כי מה שאני מתמקדת במנטליות, שזה גם לא פחות חשוב מן שהמוח נותן גיבוי ללב, אז מה שאני מתמקדת במנטליות זה, הוא עזב אותך, כואב לך, את מרגישה נטושה. זה מה שקורה כרגע. ותו לא משנה מה הסיפור. אל תמציאי לעצמך שטויות גברת, אל תברחי מזה, כאילו, מה שכואב לך זה שאת מרגישה נטושה פשוט וקל. די, תבכי את זה, תעברי את זה, תתרענני על זה, לא משנה מה. ותעברי הלאה, ותפתחי טינדר. סתם, אל תפתחו טינדר, זה נורא. אל תפתחו טינדר, זה נוראי. זוועה אחרי. זוועה מה שהולך שם. כבר אחרי שלב. כמו הלום קרב, יושב כזה. מה ראיתי? קשר רציני, שומרת שבת. וואו, ממש. איך זה שאתה לא באמת מצליח להיות בפנים ולחוות את הכאב כמו שהוא,
משפיע עליך בלייב בתוך מערכות יחסים. כי אני יכולה להגיד לך שאמרת כמה דברים שמיני ממש הרגישו לי שאני שומעת אותם מבחורים שיצאתי איתם. די. כן, וזה כאב לי כזה, אבל מצד שני זה גם ממש מסקרן אותי, כי מין אמרת משהו, או אמנם ביטלת את זה, אבל כאילו מין אמרת את זה כן באינסטינקט, וזה כן משהו ששמעתי בעבר על המקום של אם היא הייתה מספיק טובה, אז ני. ואני כזה, איזה באסה, כאילו, ושמעתי את זה גם מהצד השני, שאמרו לי כאילו משפטים כמו, הפעם חשבתי שאני ארגיש א' ב' ג'. כן, אני חושב שהמפתח לפתרון של הדבר הזה, טמון באיך שאני תופס מערכת יחסים. אני חושב שהדפקה, קודם כל הדפקה אצלי, הדפקה לא בצד השני, היא בסדר גמור. רגע, אבל איך אתה תופס מערכת יחסים? היא חייבת להיות מושלמת והרמונית ומכילה, והיא צריכה לשמוע אותי ולראות אותי ולקבל אותי, וזה לא עובד ככה. היא לא תראה אותי, היא לא תכיל אותי, היא לא תמיד יהיה לזין אליי. אני הייתי נשוי, אני הייתי עם אישה שהייתה בהיריון. אגב, כשלינוי, גרושתי, הייתה בהיריון, היא הכילה אותי אפילו יותר ממה שהייתה כשהייתה לפני וואו. ההיריון. באמת שיאמר לזכותה, צריך לדעת גם עם מי להתגרש, יאמר לזכותה, שהיא באמת מצאה בעצמה את הכוחות להיות כאן בשבילי, למרות שזה לא היה קל בשבילה. אני הייתי מאוד נשען, הייתי במקומות קורבני, אני מאוד קשה, כי עברתי דברים בחיים שלי, הגירושים של ההורים שלי, כל מיני דברים שהשפיעו עליי מאוד ברמה שלא יכולתי לתפקד. וכל הזמן נשענתי, והייתי צריך שהיא תהיה שם בשבילי ותשמע אותי ולהכיל אותי. איך קורבנות נשמעת בתור קול פנימי? כאילו, אם אני עכשיו אומרת לך, תגיד לי מה הקולות הפנימיים של הקורבנות אומרים לך באותו רגע כדי שתאמין להם. נמאס לי, עוד פעם זה קורה לי, אוף, די כבר, כמה אני יכול לאכול חרא, כמה, ואכלו לי ושתו לי אבל איך זה מושלח על הצד השני? כאילו, מה אתה אומר באותו רגע? אני כאילו מביא אליה, אני כאילו זורק עליה את החרא שעובר עליי, ומצדיק את זה בגלל העבר שלי. וזה לא סבבה, וזה מתקשר למה ששאלת אותי קודם על הלא מספיק טובה, אני בראש שלי לא מספיק טוב, איך אני אאמין שהיא מספיק טובה, איך אני אראה אותה שהיא מספיק טובה, אם אני לא מאמין שאני מספיק טוב. זה ממש חזק. דומה מושך דומה, סליחה, התדר שלי מושך רק את מה שאני מסוגל למשוך, ואם אני כל הזמן חי בי, אני לא מספיק טוב, אני נוראי, אני זה, אז אני אמשוך מישהי שאני אסתכל עליו ונגיד, זה לא מספיק טוב בשבילי, ואני כל פעם תקוע באיזה לופ שאני רץ אחרי הזנב, של היא לא מספיק טובה בשבילי, אבל רגע, בוא תתחיל שנייה זה למה אני כל כך נהניתי שאמרת לי, רגע, תתחבר לעצמך ותסתכל לעצמך בעיניים, וגם מחברים כמוך, ויש לי עוד חבר טוב שבא ומזכירים לי את הדברים שאני טוב בהם. המקומות שהכי היו קשים במערכת יחסים שלי, זה שלא שמעתי כמה אני טוב, שמעתי הרבה ביקורת. עכשיו, זה לא נעשה מרוע, היא באמת רצתה לעזור לי להשתפר. אני לא יכולתי בכלל להשתפר, כי הייתי בנקודה שאני לא מקבל את עצמי, אז לקבל על זה עוד ביקורת, זה גמר אותי. וואו. זה הפיל אותי לקרשים. איך אתה חושב שאפשר לגשר על זה אבל? אני חושב שאי אפשר לברוח מלשבת עם עצמך פשוט, כאילו אי אפשר לברוח מזה, אי אפשר. אתה יכול לברוח המון זמן, אבל בסוף זה כבר יצוף. כמה אפשר להשתיק את הקול הזה? כמה אפשר להגיד, סתום את הפה, ילד, שער בחוץ רגע. תן לי לנהל את זה, אני יודע מה אני עושה. תן לי, אני מספיק, באמת, שקרן אני לא. שקרן אני לא. אתה משקר כשאתה אומר את זה. ממש. שקרן אני לא, אני יודע מה אני אומר. אתה יודע מה אתה אומר, אבל אתה לא עושה. זה כאילו כמו כזה שמישהו מתחיל לצאת איתך, ואז הוא אומר לך, שתדעי לך, אני בחור מה זה רציני. את יודעת שהוא כאילו מזיין מהצד מלא. וואו, מלא. כאילו, זה קטע, כי כאילו אתה אומר פה דברים שאני מרגישה שממש ממש ידהדו לחלק מהצופות שלנו דווקא, ולא במובן רע, כאילו במובן של חמלה, כי כאילו מין, אני לפחות מרגישה שהרבה פעמים בכלל לא יוצא לנו לשמוע את הצד הזכרי, מרוב שהוא כזה, אתה עוד היית שם, כן? אתה עוד היית נשוי, אתה עוד היית... אני גם הייתי בצד הפוגע. ממש. בגלל זה אני כאילו מבין את זה, אני פשוט, התמזל מזלי לעבוד עם נשים, אז אני חווה איזשהו תיקון למקום שהיה פוגע בנשים. קחי אותי 10 שנים אחורה, לתקופה של הטינדר של אז, שהוא רק יצא, היה לי מה זה כיף. בר מבוגר, בר ממש מבוגר. אני זקן של החיים. לפני 10 שנים, 14 שנים, שהייתי בצבא, שהייתי מאבטח שזה, בתקופת ההוללות שלי, היה לי מקום שכל הזמן רצה להשיג, ואז כשהוא השיג את זה, אוקיי, ומה עכשיו? אתה עדיין עושה את זה? לא, אין לי את היכולת. כי אני אגיד לך מה הקטע, אני מאוד רוצה אהבה, אבל אני שם לב שלא משנה מה אני אעשה, לא משנה לאן אני אלך, לא משנה לאן אני אפנה, ואנחנו מדברים על זה המון, אם אני לא אשב עם עצמי, יאהב את עצמי, יאכל אוכל בריא, ישקיע בספורט שלי, יעשה את זה, יפתח את הלב וירפא את המקומות שבאמת, וואלה, אני צריך לשבת עם מישהי שתגיד לי, זה בסדר גמור, לרפא שנייה את המקום הזה,
הדבר הזה זה טיפול פסיכולוגי שלם בלייב. ולשבת שנייה ולהבין את זה, להיות בזה, אני לא יכולה ללכת לשום מערכת יחסים. נכון. והאמת שאני גם מרגיש את זה שלא משנה, קשה לי, כבר עכשיו קשה לי, להיכנס, לחשוב בכלל, אני מאוד רוצה, אני לא יכול. אני לא באמת יכול. אגב, זה לא קשור לגרושתי, גרושתי מהממת, אנחנו פשוט, אם הייתי יכול, הייתי מחר במערכת יחסים, וכזאת שטובה לילדה שלי, אני יודע בגדול איזה תכונות אני מחפש באישה, אבל האם אני יכול להביא לה את בר במלואו? כשאני אוכל אני אביא לה. כרגע אני רואה שזה קשה לי בטירוף, ואני לא מצליח, אני לא מצליח להיות פה בשבילי, אני אהיה פה בשבילה. שנייה, תהיה כנה עם עצמך, תהיה כנה עם עצמך. אתה רץ וזה, אין בעיה, אתה יכול להיכנס למערכת יחסים, השאלה מה המחיר? האם אני אפגוש את מה שפגשתי במערכת יחסים הקודמת שלי, עוד שנייה במערכת יחסים הבאה? זה בול מה שהרגשתי השבוע, שתדע. כאילו, המקום הזה שאני לא מספיק בשבילי. כאילו, הרגשתי שכזה, גם יצאתי עם בחור, ובחור ממש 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 נהדר, באמת, כאילו, מקסים. חתך. בלי שמות, עדן. לא אמרתי. לא בלי שמות. אתה יודע מי אתה. סתם, לא, אבל חתיך ומהמם ומקסים ברמות, ופשוט הרגשתי שכל פעם שאנחנו מתקרבים, כל כך קל לי ללכת למקום של מה הוא רוצה ומה הוא צריך. עוד פעם. אני מרגישה אני לא שומעת את עצמי הרבה פעמים. וואי, וזה מה זה עצוב לי, כאילו אני מדברת על זה ואני אומרת, למה את לא שומעת אותך? את הכי מתוקה בעולם, תקשיבי לך, כזה, ואני חושבת שזה התבטא בדברים נורא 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 קטנים, כאילו... למה את לא מצליחה להתמסר? טוב, זו שאלה לא נכונה, את כן מצליחה להתמסר. למה את... אני לא מצליחה להתמסר. לא, כאילו, לא all in. לא all in. יש שם איזה, אני לא יודע כמה אחוזים, שהם לא שם, ולך זה לא... אני אגיד לך למה? בגלל הרמת נוכחות שאני באמת באמת מביאה. לעצמך או לא? לעצמי, ברור, אוקיי. כי הוא מבחינתו מקבל... אז מה זה מייצר פער? מה זה פער? בשביל עדן אני סבבה, בשבילו לא, זה לא היה אמור, זה היה הפוך פעם. תחשוב שמבחינתו אני סופר וומן, אני עושה הכל. אני נוכחת ואני אוהבת ואני שרופה לה ואני זמינה בשבילו וכל מה שהוא רוצה אנחנו עושים וזה מתבטא בדברים הכי קטנים. כאילו נגיד, רוב הזמן היינו אצלו. אוקיי. למה שלא נהיה אצלי? כאילו אני לא מעיזה לבקש. כן, נחמד פה. וואלה, כיף פה. נחמד פה, לאללה. אבל כאילו, אני לא, כל כך הרבה דברים נורא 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 בסיסיים, אני לא מעיזה לבקש. עכשיו היה לי בחור בחיים שלי, וואי, זה כאילו קטע מטורף, באמת, אני חייבת לשתף את זה, כי זה כל כך מטומטם, אבל זה מה זה נפל על זה. כאילו היה לי מישהו שהיינו איזה כזה שנה ב-on and off, ומאוד מאוד מאוד אהבתי אותו, אתה יודע על מי מדובר, אני לא אעלה שמות, זה לא בסדר. לא, יניב. על היניב. יניב. ואחד הדברים ששמתי לב זה שאף פעם לא, כאילו לא הכנסתי את הכלבה שלי למשוואה. והכלבה שלי היא כאילו ילדה שלי, אני שרופה עליה, אני מטורפת עליה. זאת אומרת שהיית משאירה אותה פה וכאילו... לא, הייתי כזה, שמה אותה לרוב אצל אמא שלי או דברים כאלה, אתה יודע, לא היינו נפגשים בתדירות כזאת גבוהה, אז מין זה היה פעם אבל לא הדגשתי משהו שממש ממש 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 חשוב לי, כי הרגשתי שכאילו מין, לא בא לי להפיל את זה עליו, וכזה זה צורך, וזה יהיה כזה, כאילו מין נתתי לעצמי גם מלא מלא קולות ומלא תירוצים, במקום להביא את עצמי, ואז אני זוכרת שלפני איזה כמה חודשים ישבנו ודיברנו, וזה היה כבר אחרי הפרידה והכל, ואז אמרתי לו, זה לא יכול לעבוד בינינו, שתבין כמה השלחתי עליו, כאילו, ואז הוא אומר לי, למה? ואז אמרתי לו, כי מה אני אעשה עם הכלבה? כאילו כזה, והוא אומר לי, על זה את חושבת? מטומטמת, כאילו. Seriously? כן, ופשוט, היה נראה לי כל כך הזוי להכניס צורך שלי לתוך הזוגיות, אבל באמת צורך שהוא כל כך בסיסי, כאילו. ומין אני שמה לב שאני, מה אני עושה? אני נכנסת לקשרים, יחסית קצרים, זה הלופ שלי, כאילו. נכנסת לקשרים, וואי, אני מרגישה שמי שישמע את הפודקאסט הזה לא יהיה מאוהב בי, אבל כאילו תהיו מאוהבים בי, כפר עליכם. אבל... איך אפשר שלא? איך אפשר שלא? אני נכנסת לקשר, יחסית קצר, אני נותנת, מותשת, מסיימת את הקשר. למה? כי פתאום אני כזה מין, מתחברת לעצמי שוב, ואז אני כזה, התגעגעתי אליי חיים, כאילו, לא התראינו מלא זמן. מה זה חברה? שכזה, וואלה, אתה לא עונה לטלפונים, זה חודש ככה אני עם עצמי. וזה כאילו פחות חמור ממה שזה היה, כי אני יותר מבינה בזמן אמת איפה אני פחות ואיפה אני יותר, אבל יש דברים שאני בכלל לא שמה לב אליהם עד שהקשר לא נגמר. נגיד, וואלה, אני בן אדם שקם כל יום כמעט ב5 בבוקר להתאמן. נכון. זה חשוב לי, אני אוהבת את זה. היא גם לא עונה אחרי 9, זה משהו הזה. כן, וואי, אני ביזיון. היא נרדמת מוקדם, כמה מוקדם. 8:30 במיטה, סבתא עדן, באמת. וואו, תהי אימא טובה. וואי, ממש, ממש. כן. אבל אני עפה על זה. זה חיים שיצרתי לעצמי, וזה שגרה שיצרתי לעצמי.
ושאני בזוגיות, אני כאילו הולכת לישון כל היום באיזה 12, למה? כי זה השעות שלו. זין, לא, למה אני עושה את זה לעצמי? כאילו מין, ואני אפילו לא, אני כאילו אומרת לעצמי, זה הריצוי? כן, אבל זה ריצוי שקט, כאילו זה מין לא ריצוי שעולים עליו, כי הרבה פעמים אנשים מתייחסים כאילו לדפוסי ריצוי בכזה, אני מכינה לו יותר מדי אוכל, אני שוכבת איתו שכלא בא לי, אני רואה רק את הסדרות שלו, אבל זה לא זה, זה האם השגרה שלך היא עדיין השגרה שלך? האם הקולות שלך הם עדיין הקולות שלך? הבייס של עדן נפגע. ממש. כן. תקשיב, אני לא יצאתי לדייט עם עצמי כל החודש האחרון. וואו. למה? ובונה, יצאתי פתאום לדייט והייתי כזה, בונה, את חסרה לך? כפרה? איך את חסרה לך? כאילו מין איך נראה התגעגעתי. הדייט של עדן? וואי, ישבתי במסעדה. לבד. ישבתי במסעדה לבד, על איפשהו כזה, על החוף כזה בתל אביב, והזמנתי סלמון באיזה 120 שקל ביזיון. פשוט זה הדבר הכי ריבוני היחיד שהיה בתפריט שהוא לא כאילו, שהוא לא שומן רווי על גבי שומן רווי. פחמימתי. כן, וכתבתי מלא, והיה לי מה זה כיף. וישבתי, וכזה המלצר התחיל לדבר איתי, ואז אמרתי לו, שומע, אני בדייט פה. ואז הוא אמר לי, את מחכה למישהו, ואני כזה, לא. אני בדייט. איזה מוזרה. אני, כן, קצת מוזרה, קצת ממש. אבל כאילו מין, היה לי ממש כיף, והתגעגעתי לזה, וזה הדברים, נגיד, שאני לא עושה בזוגיות. ואני חושבת שברגע שאני אצליח לעשות אותם בזוגיות, וברגע שתהיה הלימה בין החיים שלי כעדן, לחיים שלי בתוך עדן. חנף את המילה הזאת. איזה מילה יפה, הלימה. הלימה. אני פגשתי אותה לראשונה אצל לירון אליהו המאממת, שאט אאוט ללירון אליהו המאממת, שעבדתי אצלה פעם ואני שרוף עליה, שהיא דוגמה ומופת בעיניי לאיך שהבחוץ פוגש את הבפנים. וואו. כאילו שזה חופף, שזה אותו דבר. שזה אנשים שהם באמת, מה שהם מוצאים כלפי חוץ, זה מה שקורה בפנים, ואני חייב להגיד לך כשאתה במקום הזה, אתה יודע שאתה עושה משהו טוב. ממש. וזה לא מובן מאליו. להרבה אנשים זה כזה, כן, הוא בן אדם טוב, כן, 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 אבל הוא אומר לך דברים ובגלל זה הוא נשמע לך בן אדם טוב, או שמה שהוא אומר הוא גם עושה. ממש. כי אני, וואו, כל החיים שלי פוגש מקומות שאני מדבר, ורגע, שנייה, צריך לבחון את עצמי, ואני בכלל עומד בקריטריונים של הדברים שאני מעביר. אז זה בדיוק ההלימה הפנימית הזאת שאני מדברת עליה, שמתבטא בצורה או שלי מול עצמי, או שלי מול עצמי, כאילו מין, זה אף פעם לא באמת קשור לאף אחד אחר, אבל הרבה פעמים אני יוצאת ממערכת יחסים, ואני כזה, הוא לא נתן לי להיות אני. זין, אני לא נתתי לי להיות אני. כאילו, תתאפסי לחיים שלך, גברת, הבחירה בידיים שלך, ואני יכולה להגיד שהיום אני באמת, באמת, באמת יודעת מה זה אומר להיות אני. בול. וזה לא אומר שאני גם מיישמת את זה כל כך טוב, זה פשוט אומר שאני מבינה את הקונספט. כאילו, כזה, לא יודעת, אני לא טובה בקטן, אבל אני יודעת את החוקים. וואי, אני לא יודע מה עושים בקטן בכלל. מפסידים ובוכים ונהיים סופר תחרותיים בהגזמה. כן, אני רואה שאליאס כבש את המדינה ביום כיפור. אני לא יודעת מה זה אליאס. זה משחק כזה שעושים פנטומימה, וצריך להגיע כזה לאלה, כמו מבוכים ו... איך להיות אשכנזי ב-50 שניות. וואי, ממש. ממש. משפחת קדוש, אני לא הולכת לדעת מה זה אליאס, אני ממש מסרבת. ממש מסרבת. כן, אבל זה מעניין. מה מרוקאים משחקים, עדן? בביצים. גם עיכוב. די, אני מרגישה שאני כאילו, אני השילוב הממש אבסולוטי בין כזה עומק לגסויות. וואי, ממש. אני כאילו עומק כללת או אומרת משהו חכם, אין לי אמצע. כן, אין לך אמצע. זה ביזיון. עדן, אתה על הסקאלה. אני הסקאלה, ביץ'. אתה הסקאלה, מההתחלה ועד הסוף. זה קטע, מה אתה חושב שהיית נותן עצה למאזינים שלנו, בתור אנשים שנורא נורא נורא חיים את זה, את הדואליות הזאת, כן. בין הראש ללב, בין הנוכח ללא נוכח, בין הריצוי ללא ריצוי, מה היית נותן עצה מיידית, שתעזור מי להתחבר מיידית פנימה? כאילו ברגעים שאתה מרגיש שאתה לא מחובר, מה היית אומר, עכשיו תעשו את זה וזה יעזור. אין לעצמך את המוח או לא, סתם. יא בן זונה, דבר אמת. דבר אמת, דבר אמת. אתה שקרן, אני יודע שאתה שקרן. שקרים וכזבות. נחת מוגלתית, סליחה. שנייה, עדן. אין, עם משהו מיוחד. עם משהו מיוחד. שנייה, רואה רק שקרים וכזבות. אתה יודע שהבוי פצ'יר. אני תושש. די. בפרק הקודם אמרת לי, דיברנו על זה שכאילו את מכירה אותי, את יודעת שאני, יש לי את הנטייה הזאת לפעמים, ללהיות גם וגם וגם וגם, ואני לא מצליח לאזן. השיעור הכי גדול שלי בחיים זה למצוא את האיזון, כי אני מכיר את הוואו, ואת היואו, ואני צריך להיות שנייה
וואו יואו, זה כמו שיקו שק כזה. ממש. שיקו שוק. שיקו שק, איפה אני? שיקו שוק. מה אני לובשת היום? זה שיקו זה שוק. היין קצת. היין עשה לנו טוב, עמק האלה, תודה, שאט אאוט ליקב מוני. הספונסר שלנו, שהוא לא יודע שהוא הספונסר שלנו. חיים תשלם על הפרק, הבן זונה. אוי, בדוק. וחזרה לנושא. חזרה לנושא. הדואליות הזו, צריך ללמוד לחיות איתה, ואני חושב שזה הסיבה אגב שאנחנו תקועים, אני לא רוצה להגיד תקוע כי אני עושה את זה מבחירה כבר, אבל אנחנו לא בזוגיות, כי אנחנו צריכים שנייה להבין את זה בעצמנו, ולמצוא את הבן אדם, את המישהו, מושו זה הענו, זה הדרקון. מגיד שתמצאו את המושו שלכם, חבר'ה, אז לא זוגיות. ואני יאו מלך הסלע, ולא תוכלו לעשות דבר בני דומבנות. סליחה, נכנסתי לזה רגע. הפרק ירד מהפסים וזה הרגע. זהו. זה מה שקורה, שותים חצי בקבוק של מוני. של מוני. אתה יודע מי זה סורן, המתקשר? יש מתקשר שם סורן. כן, והיית נשמע בדיוק כמוהו, בדיוק כמו הדמות המצרית שהוא מעלה. דמות מצרית? כן, יין לפרק, מרגיש לי כרגע כמו רעיון נהדר. נהדרת, היינו צריכים לעשות את זה לפני, כאילו היינו צריכים לסיים את הבקבוק ואז להתחיל את הפרק. בוא נראה אם אני ארגיש ככה בבוקר, אפשר? אפשר להגיד אותו. לא, זה יין טוב, אין לו אפטר אפקט. לא שמנו רופיז. ממש, שמנו רופיז. רגע, איפה היינו? היינו במשהו חשוב. היינו במשהו חשוב מאוד. רציתי שאני אתן איזה עצה. נכון, אני עדיין רוצה. זהו, ירדנו מהפסים. הפרק הזה ירד מהפסים. קאט לעצה. כן, עצה ידידותית. אני חושב שהעצה הכי טובה שאני יכול לתת למישהו שחי את החיים, את הדואליות הזאת מאוד ברמה גבוהה, מישהו או מישהי, זה פשוט תקבל את זה ותקבלי את זה, כי אנחנו דפוקים מהתחת, וזה מה יש, ואנחנו חיים את זה יום יום, זה התמודדות, זה עבודה, זה לא פשוט, וזה אגב הולך ומחמיר. אני לא רוצה לבאס אתכם, או אתכן, אבל זה הולך ומחמיר, ובגלל שזה ככה, עדן נתנה את הטיפים, בפרק הקודם היא אמרה לי על זה, שכאילו, מי שתהיה איתי צריך לקבל את זה, זה נכון, זה באמת ככה, כאילו, זה מה יש, ואם אנחנו נלמד להתמודד עם זה, זה יהיה הרבה פחות נורא ממה שאנחנו עושים מזה, וגם, אנחנו מדברים על זה המון, על הקבלה הזאת, על הזה, אנחנו לא מספיק מדברים על זה אפילו לדעתי, זה פשוט צריך לקבל את זה, כאילו זה אני, יש לי את הצדדים הכיפים שבי, יש לי את הצדדים הממש גרועים שבי, אבל אני מפסיק לחיות בה, אני רק פה, או אני רק שם, אני גם וגם, וזה בסדר. נכון, גם ראש וגם לב. זהו. גם מרצה וגם לא מרצה. גם לא מרצה, גם דפקט וגם לא דפקט, ואתי איתי גם שם וגם שם, אתה יודעת למה? כי תרוויחי גם פה וגם פה. דפקט הוא דפקט אקסטרה. דפקט הוא דפקט הוא דפקט. to defect to defect to defect. היידה, זה מרגיש לי כזה, איך הולך? וואי, הרמיקס הנורא הזה, שאתה כל כולנו ברולטה, ברולטה, ברולטה. ברולטה, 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 ברולטה. אני מרגישה, אתה מבין שיש פה קונספט חוזר, כי בפרק הקודם אנחנו קצת שרנו נס וסטילה באיזשהו שלב. כן. שמעתי את זה היום והייתי כזה, וואו, אני מחקתי את זה מהראש. ממש. ממש. אני בגדול מעביר לאנשים את הנסיעה עכשיו. אני נהנה מזה גם. אם אתם נוסעים לפתח תקווה, תנחומיי. מחלף געד, מחלף ההלכה חסום, תודה לשלום שתזמן לנו 40 דקות, תודה שלום. תודה שלום. תודה שלום. תודה למוני, תודה ללירון, תודה לנו. תודה לנו. בוא נהיה אחלה פרק. הרגשתי קצת יותר... עדן, אני רעב. אני אכין לך אוכל. אני לא יכול מהר. רגע, אתה מפריע לי לסיכום. סליחה, קאט. הרגשתי קצת יותר אנחנו מהפרק הקודם. כן. כאילו קצת פחות קפוצים אולי, וזה חשוב, ואני חושבת ש... זה לקח זמן. זה לקח לנו זמן, לקח נכון. זמן. היה איזה 40 דקות. חבר'ה, הפרק מתחיל מדקה 40. כן, כאילו, תריצו. חצי שעה האחרונה, בת זונה. אבל כזה ממש הבאנו את עצמנו וזה מגניב, כי הרגשתי שאולי הפרק הקודם היה יותר כזה צחוקים וכיף ונחמד, ועכשיו זה טיפה יותר צללנו לבכלל מה זה להיות בר ועדן ביקום הזה, אז זה מגניב לגמרי. נכון. וזהו, ותודה רבה למאזינים. תודה רבה. עדן, איפה הקלפים? הבטחת לנו קלף. וואי, רגע. עדן, איך תביא את הקלפים? אנחנו פתחנו קלפים שבר הביא לי עכשיו מתנה, זה נקרא The Star Seed Oracle, זה די מרגש. עם מבטא ישראלי כבד מאוד. ממש. אז עכשיו אנחנו... Star Seed Oracle. שם אנחנו... תחנכי אותם, בבקשה. נפתח את הקלפים. אבל האמת שאין לי מושג מה אומר כל דבר, אתה תצטרכי לקרוא, וזה יהיה באנגלית. תזרוק לי שאני אקרא? לא, אני אקרא. אני גם יודעת אנגלית. בר. עדן. ראיתם איך התנסיתי עליה בלייב? כן, זה היה מגעיל. זה היה ממש מגעיל. אבל אני רוצה... סתם אשכנזית אחת. גם אני, סליחה. אני רוצה לשאול את הקלפים, מה אנחנו יכולים
להביא לצופים שלנו, לפרק הבא. דווקא לא בא לי לדבר על הפרק הזה. עוד פעם את מדברת על הפרק הבא? כן. עדן, עוד פעם מדברת על הפרק הבא? בפרקים הבאים של הפרקים הבאים. של הפרקים הבאים של חתול ונובלה. זה לא מעניין, תראו, לקט. גלית, אנחנו הרבה זמן ביחד, אני שרוף עליי. אני לא ידעתי שבר עושה חיקויים עד היום. אני שואלת. איפה הצמיד? אני יודעת שקנית לה. Deep Love, Mother's Milk, Birth as a Portal. אוקיי, זה מטריד. עדן, זה מעורר בי את כל החרדות שבעולם. הפרק הבא על אורגזמות. לא! אני לא יודעת. אורגזמה זה ראשי תיבות של אורגנוז מהשם, עדן היא בכלל רוחני. אני בכלל בשם השם כפרות. שם השם נעשה ונצליח. אז הפרק הבא בחסות, תיקון חוויית הלידה, שחזור גלגולים וריפוי עוברי. אמא אל שמעי את הפרק, אמא. אוהבת אותך, אבל בהצלחה עם זה. יש לי ירושה. ביי, יום טוב. ביי.